שלום לכולם ותודה שחזרתם לערוץ שלי. היום אני רוצה להראות לכם איך אנחנו יכולים לקפוץ בזמן למציאות האידיאלית שלנו כדי לקרב אותה אלינו לזמן הנוכחי. מה זה אומר? זה אומר שלנו יש את הכוח, לכם יש את הכוח לזמן כל מה שתרצו פה ופה כדי שזה יקרה, כדי שזה יתגשם במציאות הפיזית שלנו. טוב, אז לדבר הזה אני ממליצה לשכב. אפשר לשבת, אני ממליצה לשכב במקום שנוח לכם ושקט, שאתם יכולים להתרכז בו. אני אלך, ואתם תעשו את זה ביחד איתי, ביחד עם הקול שלי, ונתראה אחר כך בהצלחה. טוב, אז אחרי ששכבתם במקום נוח, או ישבתם במקום נוח, אנחנו זוכרים, ניקח ביחד 3 נשימות עמוקות מאוד, נכניס מהאף, ונוציא מהפה. נכניס מהאף, ונוציא מהפה. עוד אחת. נכניס מהאף, ונוציא מהפה. ואנחנו עכשיו הולכים לדמיין את עצמנו יושבים. כן, בדמיון שלנו. אנחנו יושבים, תדמיינו את עצמכם יושבים. ואתם יושבים ישיבה מזרחית, ולאט לאט אתם מתחילים להתרומם מהמיטה או מהספה, איפה שאתם נמצאים, איפה שאתם יושבים, ומתחילים לרחף קצת באוויר, וממשיכים לעלות למעלה, למעלה, לתקרה, ואתם יוצאים מהגג, ממש מרחפים מהגג לשמיים, עולים, ממשיכים לעלות, ופתאום אתם מסתכלים למטה, על כדור הארץ, ותוך כדי שאתם מסתכלים למטה, אתם ממשיכים לעלות למעלה, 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 עד שפתאום אתם רואים מרחוק את הכדור, מסתכלים עליו, מהחלל, מסתכלים על כדור הארץ, רואים איך הוא מסתובב, מהר, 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 ופתאום הוא מאט, ומתחיל להסתובב לאט, לאט. פתאום אתם מחליטים לרחף בחזרה למטה. אתם יורדים לאט, לאט. ורגע לפני שאתם חוזרים לכדור הארץ, תבחרו איזושהי נקודה בזמן ובמקום שאתם רוצים להגיע אליה. זה יכול להיות עוד 4 שנים, עוד שנה, עוד חצי שנה, עוד חודש. איפה אתם בזמן? ולאן אתם מגיעים? אתם בשטיח האדום? אתם רופאים? אתם על הבמה? אתם נואמים? איפה אתם נמצאים? עכשיו, כשהחלטתם על זמן ומקום, אתם יורדים לאט, לאט, חוזרים בחזרה לכדור, ושוב פעם אתם בשמיים של כדור הארץ, ולאט לאט אתם נוחתים בנקודה שבחרתם. אתם עומדים ואתם רואים את עצמכם מולכם. עומדים בדיוק בזמן שבחרתם, בדיוק איפה שבחרתם, ועושים בדיוק את מה שדמיינתם. אתם מחייכים, כי אתם יודעים שזה אתם ושזה קרוב, ושזה בדיוק מה שרציתם. אתם מתקרבים אל עצמכם, אל האדם שאתם רואים שהפכתם להיות. והוא או היא רואה או רואה אתכם. והם מחייכים אליכם, ואתם מחייכים אליהם בחזרה, מתקרבים אליהם, ושואלים אותם בדיוק מה שאתם רוצים לדעת. מה אתם הכי רוצים לדעת? מה אתם הכי רוצים לשאול את האני שלכם?
בנקודת זמן הזאת. תיקחו רגע לחשוב ותשאלו את השאלה. והאני שלכם מהנקודת זמן הזאת עונה לכם או עונה לכם. ואתם מחייכים כי הצלחתם. תנו לרגש להציף אתכם, איך אתם מרגישים. שמחה, התרגשות, הכרת תודה. תנו לזה להציף אתכם. אתם מתרגשים, קיבלתם תשובה. אתם מחבקים אותם, את האני שלכם. מבטיחים לו שבקרוב תתראו איתו שוב. ולאט לאט אתם מרגישים כאילו הרוח מושכת אתכם אחורה, ואתם חוזרים חזרה למעלה, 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 למעלה. ומתחילים לעוף חזרה אל איפה שאתם נמצאים. אתם רואים את הגג, את הבית, את המיטה או את הספה. אתם חוזרים לגוף שלכם, אפשר להזיז את האצבעות, להזיז את הרגליים. ולאט לאט לפתוח עיניים. תודה שצפיתם בסרטון, כל הכבוד אם הגעתם עד לפה. אני מאחלת ומקווה שכל המשאלות שלכם יתגשמו כמה שיותר מהר. תודה שצפיתם ונתראה בסרטון הבא.